ברוכים הבאים לעוד תוכנית סוערת של מבקרי המדינה, וזה אחרי הסרטון חורך הרשתות של אמיתי גדי טאוב, שחרג מהכללים של התוכנית וצעק. חרגתי מהכללים, ועכשיו אנחנו נתקן זאת, ויש פה כללים, וכל אחד מאיתנו מדבר 90 שניות, והשני מקשיב ומתרגז רק לעתים נדירות, וכשזה מוצדק. 100%, בואו לכותרות. היום במבקרי המדינה, הנשיא מציע, באופוזיציה מתווכחים, אז האם צריכים ללכת לפשרה סביב הרפורמה המשפטית? שביתת ההייטק, צעד מוגזם או מהלך חשוב ודמוקרטי? ובין אסנת מק לדוד לוי, האם יש גזענות בפוליטיקה ובתקשורת? מתחילים. אז גדי, הספין היומי, הרחקתם עד ירדן. פתאום יש לנו כותרת ראשית, נתניהו נפגש עם המלך עבדאללה לדבר על שיתוף הפעולה, נורא חסר לי שם דגל ישראל. בדרך כלל במפגשים בין מדינות יש דגל המארחת, ירדן יש, אתה יודע מה יש במקום דגל ישראל? מה? סחלב או איזה פרח פלסטיק שהביאו. זה כבר אסור להניף את דגל ישראל בירדן, בימינו? אני בעד שילמדו את ירדן לקח, מדינה חלשה שתלויה בנו לגמרי, ומתנהגת באופן משפיל כלפי ישראל וכלפי ישראלים, וגם מחרחרת ריבים בתוך ישראל. הממשלה הקודמת, ממשלת ההתכופפות הלאומית, הכפילה את כמות המים שהיא נותנת לירדן תמורת יותר שמש. הירדנים נתנו לנו עוד אור שמש. אני מקווה שנתניהו יתעשת בעניין הזה ויחזור למדיניותו הקודמת במזרח התיכון. אבל מה זאת אומרת יתעשת? בקדנציה הקודמת של נתניהו הוא הצליח להפסיד את מובלעת צופר ואת מובלעת נהריים שהחזקנו מאז ההסכם עם רבין בחזקה שלנו. אפילו את זה הוא הצליח להפסיד. זה קו מתמשך של קנייה. אפילו את זה הוא הצליח לעשות 4 הסכמי שלום ולשבור את החרם הערבי, ואתם קראתם לזה עסקאות נשק, נכון? עד אחרי שנגמר החרם הערבי, שהתחיל מראשית הציונות, והשתנה, אתם קראתם לזה עסקאות נשק, אתם פעם הייתם מחנה השלום, אתם מחנה רק לא ביבי, אין לכם שום דבר לומר, חוץ מ... תפסנו את ביבי, תפסנו את ביבי. יאללה, נו. אנחנו הסיוט שלך. בוא מקומכם עכשיו... אנחנו המחנה הדמוקרטי, והמפלגה הדמוקרטית שאתה כל כך אוהב. ולכן יש לנו פה תוכנית עמוסה אייטמים בלי ירדן. ירדן ראינו את ההשפלה, אני ממש מבקש שפעם בה יהיה גם דגל ישראל, בכל זאת חתמנו איתם הסכם שלום, בוא נתחיל. חזק הטיעון הזה היה. בוא נצעד לחלום, בלי גזע ולאום. הצעתי לנשיא הרצוג להקים ועדה נשיאותית בלתי תלויה לתיקון ושיפור מערכת המשפט. אנחנו אומרות בצורה חד. משמעית. לא לפשרה עם נתניהו, לא למסע ומתן עם נתניהו, לא להצעות מתמחמדות לנתניהו. נקבור את הערבי. אני מתחיל לשמוע קולות מקרב גורמים בקואליציה שרוצים להגיע להסכמות. אז מה, איזה פשרה אתם רוצים? אתם רוצים 50% דיקטטורה? כן, אני לא יודע מה זה פשרה, אז אני לא יודע על מה מדברים, אני מאוד בעד שתהיה הידברות. בינתיים המחנה שלכם, קודם הוא אמר שלא עושים שינוי במערכת המשפט בלי הסכמה רחבה והידברות, ואז רק נאומים לוחמנים, ואז גם מחרימים את ועדת החוקה, חוק ומשפט, אז... אתה יודע, הפסדתם הבחירות, תעשו חרם על מה שאתה רוצים, תבואו לדבר אם אתם רוצים. אני מוכן, אני חושב שאנחנו, הצד שלנו, צריך להיות מוכן לשמוע רעיונות אחרים וכולי, בדברים ספציפיים, אסור שנתפשר. הדבר שרוקן את הדמוקרטיה הישראלית מתוכן, היא בעצם ברית אינטרסים בין... מגלומן משפטי ששמו אהרון ברק, שרק רצה עוד ועוד כוח, לא משנה איך, ושמאל שהבין שהוא לא יכול לנצח יותר בבחירות, והעביר את מוקד קבלת ההחלטות בהדרגה, בעורמה, בחוכמה, לתוך בית המשפט. כך שעכשיו אנחנו נמצאים בשיטת שלטון שאין בשום מקום בעולם. מה שהרפורמה של יריב לוין עושה, מתחת לכל הצווחות וכל השקרים שלכם בעיתונות, וכל ההבלים שאומרים על זה, הטיעונים השטחיים והניפולטיביים, חלק מזה זה טוקינג פוינט. אתה יודע, אני מתראיין, טרענתי אצל בן כספית, טוקינג פוינט, אבל אפילו לא יודעים מה המשמעות של הטוקינג פוינט, פשוט יודעים, על זה עונים את זה.
כל הדבר הזה תומך בשלטון שבו 15 שופטים לקחו לעצמם את הריבונות. אנחנו לא נתפשר, אנחנו, אני שואלים אותי. אם שואלים אותי, אני לא הייתי מתפשר על הריבונות לאזרחים. תראה, אנחנו חותרים תחת המסד של התוכנית, כי אנחנו אמורים לא להסכים, אבל אנחנו פותחים באייטם של הסכמה. אין פשרה. אז תרים את הכל. אין פשרה עם בריונים. אין פשרה עם מי שמתפרץ לך לבית ומאיים לרצוח, לשדוד או לאנוס. אתה לא מתפשר איתו על כמות הקורבנות ועל כמות הדם. אתה נלחם, אתה אומר לו, עד כאן, עולם הפשע שלך נגמר. הרפורמה, ממתי נתניהו התעניין ברפורמה? מתי הוא אמר משהו על מערכת המשפט? מערכת המשפט התחילה לעניין אותו כשהיא הגיעה אליו, כשהלהבות הגיעו אליו, ועכשיו הם הגיעו לדרי, שעוד נדבר עליו בהמשך התוכנית. הרפורמה להצלת המאפיה לא תקרה. אתם כבר מבינים את זה, ולכן התחילה הזחילה לפשרה. והשופרות, כל חבריך שמדברים על, הגיע הזמן אולי להידברות, אין שום הידברות איתכם, אין הסכמה איתכם. ומי מהמנהיגים החלשים האלה שימשיך לדבר על פשרה, על הסכמה רחבה, על ועדה נשיאותית, הוא יוזז הצידה. משום שהציבור שלנו קם, גילה עמוד שדרה, אמר, עד כאן, התפרצת לי לבית, אתה רוצה לדרוס לי את הדמוקרטיה? לא מדבר איתך. אנחנו לא מעוניינים גם בהידברות איתכם. זה יפה פה לדבר, אבל זה חשוב שתבין ותעביר את זה הלאה לשופרות. אין פשרה, אין הידברות, אנחנו ננצח אתכם, משום שלא, לעולם לא ניכנע על הבית הזה. יש לו מסד ותפחות, לא תצליחו להחריב אותו. הבנתי. קח כמה שניות. הבנתי. אתה מדבר כמו המנצח. במקורותינו אומרים, אל יתהלל חוגר כי מפתח. אז אתה עוד לא מפתח. ואנחנו, עדיין יש לנו רוב. אני מזכיר שהדעה שלך, 150 אלף איש, הפגנת בחצי מיליארד שלכם. כל זה, אתם מרץ פלוס, מיעוט מאוד מאוד קטן, חלק גדול מהמחנה שלכם גם רוצה להחזיר לישראל את הדמוקרטיה. אתם עושים המון רעש, כי יש לכם שליטה כמעט מוחלטת בעיתונות. נחישותכם לשקר היא פשוט מדהימה בעיני. היא עוצרת נשימה. איך אומרים על, על הרפורמה הזאת? לא אומרים את האמת. לא אומרים את האמת שבישראל עכשיו אין דמוקרטיה. יש בגצוקרטיה. המושג בגצוקרטיה הוא של שלמה אבינרי, האינטלקטואל הכי חשוב בשמאל. זאת אומרת, ופעם כולם ידעו את זה, יאיר לפיד אמר את זה, והעבודה אמרו את זה, וכולם אמרו שמספיק עם שלטון המשפטנים. פשוט הוא עכשיו משרת אתכם, ואין לכם מצפן ערכי אמיתי. אז אתה יושב, אתה מדבר פה, כאילו אתה מנצח ואתם עושים לנו תנאים. בבקשה, אתם תעשו תנאים, ואנחנו נעשה רפורמה, ונחזיר את ישראל לשפיות. וזה לא משנה, אתם תקראו לזה מאפיה, והדבר הכי מגוחך, זה שאתם חושבים שהטיעון הזה, שזה בשביל להציל שני עבריינים, שבשביל זה הרפורמה נועדה. אתם לא מבינים את הדבר הכי פשוט, כי אתם לא קוראים מה שלא בתוך תיבת התעודה שלכם, אתם לא יודעים שום דבר מתוך תיבת התעודה שלכם. השמאל הוא מנוון אינטלקטואלית ברמות אחרות, ולכן אתם לא יודעים מה קרה בשמאל. נתניהו גם עכשיו לא רצה את הרפורמה. אני אומר לך, מניחות, לא שמעתי את זה ממנו אישית, אבל אני אומר לך שהוא לא רצה, זה לא מתאים לו לאופי, הוא בן אדם ממלכתי, זה לא עוזר לו במשפט, זה יזיק לו במשפט אולי, אבל הוא הבין, כי הוא פוליטיקאים חושים, שגל הזעם בימין על שגורסים את פתקי ההצבעה שלנו בבית המשפט כבר כל כך הרבה שנים, הזעם הזה, הגל הזה, יש שתי אפשרויות. או שנתניהו יגלוש עליו, או שהוא יתבע תחתיו. ולכן, עם הגב לקיר, אין לו ברירה. זה איום מרומז שכבר השמעת עליו, ולדעתי... למה איום? לא, עליו. ולדעתי, הוא הפנים את המסר. הבן שלו אולי ירד עוד פעם על ארבע והוציא את הלשון ואמר לו, אל תכנע, בתיאורים האיומים האלה. אחר כך אומרים לי שאני מדבר בגסות. אבל זה עדות של ניר חפץ. הבן שלו זכר. עכשיו, אין ספק שהבן שלו והקולות שאתה אומר מנהלים אותו כרגע. טיעונים, אורי, טיעונים. בוא תנסה טיעונים. אז הנה, יש לי טיעון. בואו, אתם רצון העם, בואו תארגן הפגנה. ברחוב קפלן, כך איזה רחוב שאתה רוצה. בוא נראה כמה אנשים אתם מוצאים כדי לתמוך בהפיכה המשטרית להחזרת המאפיה של נתניהו ודרי לשלטון. בוא נראה כמה אנשים אתם מוצאים. אתם הרי לא מצליחים להוציא אנשים. אין לכם תמיכה לזה בציבור הבוחרים של הליכוד, בחלק מהציבור של צס. אתה רוצה לעשות תחרות הפגנות במקום דמוקרטיה? אתה צודק. לא, אני לא אמר, קודם ספרת אנשים. יש תמיכה בזה אצל הכהניסטים, החרדליסטים והפונדמנטליסטים שלהם חברת בבושתך כשנהיית פתאום
ביביסט טראמפיסט, אבל העם לא רוצה את זה. לא, זה לא מה שמכרתם לו בבחירות. מכרתם לו יוקר מחיה ומשילות ויציבות. אל תחזור על השקר הזה. תחת כל עץ רענן אמרו, רפורמה משפטית, זה האג'נדה של השמאל. אני חושב שצריך רפורמה. אנחנו עשינו הפגנות מפה ועד להודעה חדשה. אתה לא יודע בכמה פעמים הייתי בכיכר גורם. אף אחד לא בא. הקיץ של אביה. אל תגיד לי אף אחד לא בא. פשוט אצלכם סופרים גפיים. אתה טלי גוטליב וכנרת בראשי. וכשלנו יש הפגנה, אז התקשורת לא מסקרת. אני בעד רפורמה. אני רוצה להציע, אתה יודע מה? יש לי פשרה. אני חושב שצריך רפורמה במערכת המשפט. אחת ויחידה. להפסיק את עינויי הדין של התמשכות ההליכים. האנשים סובלים, גם העומדים לדין וגם המאשימים וגם הקורבנות סובלים מהליכים מאוד ארוכים. צריך לקצר תהליכים. קודם נשים את ביבי בכלא, ואחר כך נכתוב משהו. והייתי מתחיל במשפט נתניהו. הוא ארוך מדי, יותר מדי עדים, ואני מציע, דיברו על איזה משהו עזוי, שנשיא המדינה יקים ועדה קרואה, חיצונית, שתמנה שופטים או שתבחן. אז יש לי הצעה לבוז'י. הקדש את מאמציך לקצר את ההליכים, אבל בוא נתחיל עם משפט נתניהו. בוא נגמור את המשפט הזה יותר מהר. עורכי דין של נתניהו הם מפליגים שם בדיבורים ובקשקושים. אני לא מאמין שאני שומע. מתי אפשר לגמור את המשפט הזה כבר? אני לא מאמין שאני שומע. שחררו אותנו מעולכם. אתה רוצה הרשאה לפני משפט כשזה מקדם את האינטרס שלך. אני רוצה לקצר. אורי, אתה וסטלין, יש לכם השקפה לא. אחרת משלנו על הליך צדק שאצלנו למה? גם עורכי דין יכולים להשתתף בו. לא רק הצדק המוחלט שהכרעת מראש, אנחנו צריכים להתקדם. למה מרים נאור, המנוחה נשיאת העליון, סגרה את משפט הבנקאים 22 נשמים בשנה וחצי, ואתם גוררים אותנו לעשר שנים? אם הוא זכאי... 333 עדים יש לפרקליטות, תדבר עם תדבר עם הנציגות שלכם. בואו נתקדם. גידלתי זקן ועכשיו אני דוס, ואין יותר מה לפחד. יש עיקרון, מאז קום המדינה, שאף משרד ממשלתי לא יוזם פעילות בשבת. את זה אני לא מתכוון להפר במשמרת שלי. אבל זה שיבה. מיקי זוהר תכנן להפסיק את מיזם שבת ישראלית, ואז קיבל את הברקס מנתניהו. אני אומר דבר אחד, שהמשרד לא צריך להיות זה שיוזם אותה. זה כל העיקרון. בסוף הוויכוח הוא לא על יוזמה. יכול להיות שהיה פה תקעות בהסברה. עכשיו הגיע התור של גפני עם חוק החמץ בבתי חולים והפרדה מגדרית ברחצה באתרי רשות הטבע והגנים. אז האם נתניהו יהפוך לבלם האחרון של הממשלה בנושאי דת ומדינה? אני רוצה להגיד כמה דברים ב-90 שניות. א', ליבי מיקי זוהר, זה התבזות מביכה מאוד פה. תוך פחות מ-24 שעות הוא התקפל, קופל, פליק פלק, התפתלות, הבעיה בהסברה, ניסה לבטל פרויקט יפה שמנגיש בכלל תרבות לפריפריה במקומות שממילא פתוחים, אבל כשאתם מכניסים שרים נבערים ובורים ועמי ארצות שאפילו לא מכירים את התחום שהם נכנסים אליו, אז שבוע אחד מבטלים לנו נצצים, שבוע אחרי זה את התאגיד, והשבוע הגיע תורו להתבזות. שאלו במערכת, אני הרי אוהב לרדת פה על הקונטרול פעם בתוכנית, האם נתניהו הבלם? נתניהו מינה את כל האנשים האלה. הוא בולם כשהוא בודק בסקרים עם יאיר ועם פילבר, בסקרי דעת הקהל, בפייסבוק ובטוויטר, אם אוהבים את היוזמה של זוהר או לא, אז הוא אומר, לא, לא, נשאיר את זה, ומשפיל את הסנג'ר התורן. נתניהו לא בלם לכלום, הוא הבן אדם הכי חלש, שחית ולחיץ היום בקואליציה. למה הוא בלם את זה? כי חשוב לו להחזיר את הכל למהפכה המשטרית שהוא רוצה לעשות. אם משהו מפריע לפוץ' והוא רואה שזה מעורר גם התנגדות בפריפריה, אצל חילונים, מסורתיים, אפילו אצל דתיים שלא רוצים שיבטלו לאחרים את המוזיאונים, אז הוא פתאום מתקפל. אחרי זה מגיע לנו גפני. מתי הוא היה פעם בשמורת טבע, האיש הזה? אפשר לראות אותו פעם מטייל? אני מתחייב פה. אם גפני מטייל בשמורת טבע, אני אתרחץ איתו בהפרדה מגדרית. מה השלב הבא שתבקשו? שהציפורים לא יזדווגו בשבת? אתם הורגים אותי, אתם בושה. וואי, זה היה חזק. אני מתפתל לתת לך את ה-90 שניות שלי. אני רק רוצה להפנות תשומת לבך לזה ש... מה אני אגיד לך? אתם תתעסקו בדברים האלה, הכוסות החד פעמיות, הנטצים, השבת, השמורות טבע, אם גפני ילך לטייל או לא ילך לטייל, ואנחנו נעסוק בדברים החשובים, כי יש מדינה לנהל, ושנאתכם האובססיבית לנתניהו ולמשפחתו,
לימין באופן כללי, הבוז שלכם לכל מי שמזרחי, הבוז שלכם לכל מי ששונה מכם, הטנטרום שלכם, הטנטרום שלכם על הפסדכם בבחירות, אתם, מה אני אגיד לך? תסתכלו על עצמכם פעם במראה ותגיד לי איפה האג'נדה שלכם, איפה, איזה תוכנית מישהו מכם מציע, השרה לטרלול מגדרי, זה הדבר היחיד שהיה פה, נטצים ודגל דגל אימג'ן, זה מה שנשאר מהאג'נדה של השמאל. עכשיו אתם, הסיבה שאתם כל כך שונאים את מרב מיכאלי, בזה אנחנו שותפים, אני חושב שמרב מיכאלי זה ממש, זה נורא. אני לא שונא, אני חולק על דעתה. זה נורא. אני לא שונא. אתה צודק, אני גם חולק על דעתה, אבל אני שונא את ההסתה שלה המטורפת נגד גברים עם עם האידיאולוגיה המגדרית הזאת, אבל היא היחידה שיש לה אג'נדה אצלכם. אתם לא יודעים מה אתם רוצים. אתה יודע, אני יושב איתך, אני שומע פה, אני מקשיב, מה אתם רוצים? אתם רוצים, לא, לא יהיה, לא, לא נחזיר את הדמוקרטיה, לא רפורמה, אתם לא רוצים, אבל שלום, הצעת פשרה, חלוקת הארץ, סיום הכיבוש, משהו. בוא נעשה פעם ספשייל, כל אחד והאג'נדה שלו, אני אדבר איתך על השלום, על תוכנית ההפרדה, על הליברליזם שאתה היית בו ונטשת פעם, אבל יש פה אייטם, חילקו לנו דף מסרים. דף מסרים? יש אייטם, יש ליינה בתוכנית, בין מיקי זוהר לגפני, מה דעתך על זה שמיקי זוהב רצה להשבית תרבות בשבת? מה דעתך שגפני רוצה לעשות רחצה נפרדת לחיות ולבני אדם בשמורות טבע? למה אתה לא מדבר על האייטם? אני אגיד לך למה. כי אין לכם, חוץ מנגד ואנטי, אתם לא יודעים מה אתם רוצים. כן, נכון. אני לא יודע מה אני חושב על האייטם הזה. אתה מדבר כל הזמן על גזענות. אתה צודק. אתה מדבר על נתניהו המזרחי, על גפני המזרחי, על מה אתה מדבר? למה נטרפה דעתכם? דבר לעניין. להיות אשכנזי ולהיות גזעני זה לא אותו דבר. זה לא בהכרח אותו דבר. אז זה שנתניהו אשכנזי זה לא גזענות. לעומת זאת, זה שאתם לא יכולים לסבול שמישהו מזרחי יהיה בתפקיד שאתם חושבים שהוא מיופייף, זה ברור לכל מי שמסתכל מסביב. וכששרה נתניהו התאמרה בעובדות הבית המזרחיות והיוצאות אתיופיה, זה לא הפריע לך. כשהיא אמרה, אנחנו לא כמוכם המרוקאים, אנחנו אוכלים מעט, זה לא הפריע לך. איפה היית אז? על פניו שהמחנה שלכם נע סביב הדבר הזה. ולכן, גם כשאריה דרי עושה עבירה טכנית של מילוי תפסים במס הכנסה שלא מגיע עליה יותר מכופר, אתם עושים ממנו פושע, כי עוד לא יצאתם. אנחנו נגיע לדרי ולדברי ה... אני תסלח לי, ההבל שאמרת. אני בטוח שפניך יתעבטו. אנחנו נגיע לדרי. כרגיל כשתדבר על מזרחי. ולעסקים המזומון, אבל אני רוצה לשאול אותך. נתנו לי אפילו בשביל זה כמה שניות ספר. מה האג'נדה שלך בענייני הפרדה? אתה בעד שלא תהיה תרבות בשבת לחילונים כמוך וכמוני? אתה בעד שלא יוכלו להתרחץ ביחד בשמורות הטבע, גברים ונשים? מה אתה רוצה? איך אתה רואה את המדינה הזאת מתנהלת? לא, אני רוצה שאם יש חרדים, אז תהיה להם אפשרות גם להתרחץ בנפרד. זה מה שאני רוצה. אני רוצה שתהיה תרבות בשבת, אבל אני לא אדחוף את זה לגרונם של אחרים, ואני מוכן גם להתפשר על זה. אני רוצה שיהיה מותר לקנות שינקן, אבל אני לא רוצה שיכריחו את הסופרמרקט ליד בני ברק למכור חרדים. מי מכריח? מי מכריח מישהו? אני אגיד לך מי מכריח. כאשר קבוצה שרוצה לרקוד בנפרד במקום ציבורי, רוצה... ציבורי זה ציבור. רוצה... אז המקום הציבורי לא שייך... תרקדו בבתים שלכם. לא, בדיוק. כי זה הפרדוקס שלכם. הזירה הציבורית שייכת לכם. ולכן אתם קובעים בת הכללים. וכשבא מישהו שרוצה לעצמו כללים אחרים, הזירה הציבורית לא קיימת בשביל. לכן אני לא אתפלא אם אתם עוד מעט תאסרו את הימים של רחצה בהפרדה מגדרית בים, שסוגרים חלק מהחופים לדתיים ואומרים, תשמעו, אתם רוצים בנפרד, בבקשה בנפרד. איזה מדינה אתה מזדהה יותר עם אפגניסטן ואיראן או עם דנמרק ושוודיה? איפה היית חי? כי אתה רוצה לקחת אותנו לאזורי הטליבן. אני מתפלא. המרחב הציבורי לעד יהיה ליברלי, אחרת נהיה איראן. אתה הפרסיה פשוט, זה אתה המצאה פשוט, של החרדים. אתה פשוט לא זה יודע, טרללת. פשוט אין לא... דבר כזה פרסיה. אני יכול לגמור משפט. כן. אתה פשוט לא יודע מה זה שוודיה. אני לא רוצה שוודיה בכלל. אני רוצה דנמרק. בשוודיה נותנים למאגרים מוסלמים אזורים שבהם מותר להרוג יהודים או לפגוע ביהודים. אני לא רוצה את זה. אתה רוצה את זה פה, בשמורות לא הטבע, לפי פה. ימים. לא. תגיד, אתה רוצה שיאסרו על רחצה בהפרדה בים כשהחרדים רוצים? בקיצור, תאסור לחרדים ללכת לא, לים. לא, אין לי בעיה שיהיה חוף אחד בזה. אוקיי. אבל להשבית שמורות הטבע אוקיי. לא. אוקיי, בסדר. בוא נלך על. תקדם.
אנחנו פותחים במחאה במגזר העסקי נגד המהפכה המשפטית. עכשיו מתארגנת קבוצה של חברות הייטק שיאפשרו לעובדים לשבות כבר ביום שלישי הקרוב. וכשתצא הקריאה להשבית את חברות ההייטק, כלא יהיה במדינת ישראל הייטק, כשהמדינה הזאת תיראה כמו הונגריה וכמו רוסיה, אז נשבות. אוקיי, יאללה, לכו על זה. זה חברות פרטיות שפוגעות לעצמם בהכנסה, כי הן אומרות עלינו שאם אנחנו לא נעשה מה שהן רוצות, הן יחתכו לעצמם את האף. הן גם הרביצו עכשיו לנהג בתל אביב, וזה כמובן לא יהיה בחדשות, כי השמאל הוא רק מבקר. הרביצו. הוא לא מרביץ, אבל עצרו נהג, הרביצו, קראו לו את החולצה, זה כמובן לא יהיה בחדשות, או שתגידו שהנהג השם, אני כבר מריח את הספין, מאיפה הוא בא. אבל המחאות האלה של הייטק זה מאוד מאוד אופייני, כי אני אגיד לך מה קורה לכל הרוחב. הרי המחאה הזאת היא קטנטנה בינינו. 150, כך 250 אלף. אתם מנדט, שלושה מנדטים, כמה אתם? עכשיו, זה בכל מקום מי מוחה, האליטה של השמאל, זה הוא. אז זה הייטקיסטים, וזה הטייסים, והעשירון העליון מפה, והעשירון העליון משם, זה מפני שהאנשים האלה של ישראל הראשונה, העשירה והסוואה, הם חושבים עוד מ-77, שלא היו צריכים לתת לברברים המזרחים להתפרץ לזירה הציבורית שלא שייכת להם, כי אנחנו בעלי הבית. או כמו שאמר הטייס הנודע, משמו אמיר אסכל, לשוטרת האתיופית, מי את שתעצרי אותי? אני הבאתי את ההורים שלך במטוס לפה, כאילו המטוס היה שלו. אז זה ה-DNA, זה התת-הכרה של השמאל שחושב שהוא בעל הבית. ואכן, עכשיו הוא עושה טנטרום, מפני שהשמאל הזה שולט דרך בתי המשפט, ואם יש דבר שהוא אלרגי אליו, זה דמוקרטיה. אתם מוכרים מחאה שכל תפקידה הוא למנוע את הדמוקרטיה. יושב אדם... היה חזק, לא? אקדמאי, מרצה, מקושר, נייד שבניידים. כל כמה חודשים אין לי אותך פה, ואני מתגעגע כי אתה בקמפוס אחר. שבוע הבא, הוציא שבוע הבא אני לא פה. ספרים, כתב סדרות. איך אתה לא מתבייש בסוף? מה נהיה? אתה בסוף מצטט את תיאוריית ההבלים של דוקטור אבישי בן חיים על ישראל הראשונה וישראל השנייה. איך נהיה ממך שזה מה שאתה מצטט? תן טיעון על שביעת הייטק, זה יפה. מה הבעיה שאנשים יוצאים למחות? אם כבר, אני רוצה להגיד שזה מאוד מעניין. אני שואל את עצמי, כי אנחנו ליברלים, אנחנו דואגים גם למיעוטים. יש מיעוטים גם בחברות ההייטק שאולי זו לא דעתם. האם הם מחויבים לשבות? האם הם יכולים לא לשבות? האם הם יכולים להמשיך לתכנת באותה שעה? זה יכול היה להיות טיעון מעניין שלך. אבל אתה ממשיך לצעוק על ישראל הראשונה והשנייה, ואז משקר פה על נהג. נהג סובב את האוטו, יצא להרביץ לחנוני מההייטק, ואז הבין שזה לא קורה יותר, שעודפים אותו חזרה, ואין יותר מי שידרוך גם על החבר'ה מההייטק. זה סמל נפלא למחאה. אל תבואו להרביץ יותר. אנחנו לא גנץ ולא לפיד, לא מציעים לכם פשרות ולא הידברות. אנחנו בהגנה עצמית. אתם באים לדרוס אותנו, אתם באים לדקור אותנו, אתם באים להרביץ, אתם תחזרו מושפלים לתוך האוטו, בדיוק כפי שתחזרו לתוך המחילות שלכם, מכיוון שיש פה גל אדיר של מחאה. זה לא רק ההייטק, זה אקדמיה. זה מערכת החינוך. תשמע, באמת מה שקרה עם הנהג הזה, זה אתה יודע, הוא נהג מאוד, הוא כנראה ימני, אז הוא ארס וטיפש ובבון, ואז הוא אמר לעצמו, יש פה 450 הייטקיסטים, אני אצא רגע ואני ארביץ להם. כן? זה מה שהוא חשב. הוא יצא מהאוטו כי חסמו לו את הדרך והרביצו לו. אתם מכחישים את האלימות שלכם, אתם מכחישים את האנטי-דמוקרטיות שלכם, אתם מכחישים כל דבר שהוא יש בו שמץ אחריות, כי השמאל חושב תמיד רק במונחים של כוונות, והוא אף פעם לא אחראי לתוצאות. ולכן מוכרחים גם מבוגרים, מוכרחים מבוגרים אחראים, כי אתם תמשיכו עם הטנטרום שלכם, הוא חסין אש, יש לכם, אני קורא לזה מוח אירודינמי. כל פעם שבאות עובדות, זה כמו כנף של מטוס, זה מחליק, זה יוצר לחץ למטה ותת לחץ למעלה, ואתם ממשיכים לרחף. אז זה לא יעזור, זה לא יעזור שמרביצים לימני, זה לא מה שלא מסתדר עם הנרטיב. אהבתי את המודל האווירונאוטי. לא יקרה, לא יהיה. אז זה כמו שאתה אומר, זה כמו שאתה, אתה יודע, זה חוזר תמיד לעובדות היסוד, לזה שאתם
לא מוכנים לדעת מה קורה במשפט נתניהו. לא מוכנים, פשוט לא מוכנים. תגיד, אתה מזהה שמתחיל פה מרי אזרחי יפה, פעם היית כותב על אנשים כאלה מאמרים, על רוזה פארקס, על מרטין לותר קינג, אתה מזהה בכלל מה הולך פה? אתה מזהה שאיבדתם... אתה מזהה שאיבדתם... אתה חצוף, אורי? אתה מזהה שאיבדתם את הכל? אתה נלחם על הפריבילגיה שלך. איזה פריבילגיה? אתה הפוך מרוזה פארקס. איזה פריבילגיה? אני אגיד לך, אתה רוצה שאני אגיד לך איזה פריבילגיה? נלחמים פה על זכויות האזרח. ואני לא אעשה כמוך, אני לא אעשה כמוך רדוקציה אישית, שאומר, אבל אתה אליטה, אז למה? אני נגד האליטה הזאת, אפילו שאני בא מתוכו. תאר לעצמך את הדבר הזה. אבל אני אגיד לך על איזה פריבילגיה אתה נלחם. אתם שולטים דרך בית המשפט, למרות שאתם מפסידים בבחירות. אתם מיעוט מאוד קטן. תן לי דוגמה אחת לשלטון בית המשפט. דוגמה אחת לשלטון בית המשפט? כשרציתם נתניהו, ראש הממשלה, עבריין, נאשם בפלילים, קיבלתם 11-0. תן דוגמה אחת על השולחן. למה בית המשפט שולט בפוליטיקה? איך נכנסה בלד לכנסת? למה נהרס שוק הדירות בעקבות... בלד זה לטובתכם, זה סייני ביבי. בלד טוב לכם שהם רצים. אורי, תתרכז רגע. הכניסו תומכי טרור לכנסת... בן גביר. כהנה. אתה מתכחש לזה שתומך של חיזבאללה נכנס לכנסת? ותומך של כהנה. תשמע, אם אתה רוצה רק דמגוגיה, אז אפשר, בוא נעזוב את הטיעונים. מה ההבדל בין בן גביר ואז נמשלה? שאלת אותי במה בגץ שולט? כן. בגץ השמיד לחלוטין את מדיניות ההגירה של ישראל. לא שאלתי בפוליטיקה. מה, זה לא פוליטיקה? בגץ הכניס לכנסת בניגוד לחוק יסוד את המפלגות התומכות הטרור. בגץ השמיד את שוק הדירות למשך עשור החלטת הקשת המזרחית. בגץ מקשה, כמעט לא מאפשר, התיישבות יהודית מאז כעדן. בגץ גרם ישירות לזה שטלי חטואל ומשפחה לה נרצחו, כי אסור להרוס בתים. הבתים ששלטו, הבתים, תקשיב לי טוב. לא אמרתי שהם רוצחים, אמרתי שהם אחראים ישירות לזה שנרצחה מישהי בקו בעזה, כי לא הסכימו להרוס בתים. אתה דרך תבדוק את זה, אז אתה תבין שאני אומר דבר שהוא לא איזה מטאפורה. אני אומר דבר שהוא מאוד מדויק. בגץ לא מאפשר לשרים לקיים את מדיניותם באלף ואחד דברים. בגץ מבטל חוקי יסוד, ודרך אגב, הבגץ הזה שאתה מצטט, אני לא מבין, כאילו איך אתה חוזר לדבר הזה שהוא הפוך מהטיעון שלך. הבגץ, מה זה הבגץ? בגץ אישר לכם את שיקלי אפילו, לא? גייסתם עריק. סגרתם איתו דיל. תגיד לי משהו, אני רוצה לשאול אותך עכשיו שאלה. בגץ זה בסדר רק שהוא מאשר לנתניהו לרוח. אני רוצה לשאול אותך עכשיו בבקשה משהו. אתה מוכן פעם אחת לחשוב על איזושהי פרוצדורה שלטונית או משפטית, לא רק לפי התוצאה. כי אתה מבין, אני אגיד לך משהו. יש פסיכולוג אמריקאי בשם לורנס קולברג, שעשה פעם מחקר על ההתפתחות המוסרית של בני אדם. אז בשלב הראשוני, שנקרא פרה-קונבנציונלי, ילד לא מבין שהחוקים חשובים גם לו. אז כשהוא משחק איתך שחמט, יש לך ילדים, הוא אומר, אבא, אבל אני רוצה עוד תור אחד. כי הוא יודע, כי הוא לא אמר, אז הילד שלך הוא יותר זה. אבל לעומת זאת, אתה, סליחה, לעומת זאת, השמאל, אדם מבוגר עובר לזה, שהוא מבין שיש כללים והם חלים גם עליו. השמאל הישראלי הוא, על פי הסקאלה של לורנס קולברג, בגיל 9, בשלב הפרה-קונבנציונלי, כי בכלל לא אכפת לו הכללים. זאת אומרת, אתה כל פעם מביא את ההחלטה הזאת של בגץ, שאתה יודע, זה פשוט אתה מביא את הטיעון של עצמך, ההחלטה הזאת של בגץ, לאפשר לנתניהו להקים ממשלה, הייתה החלטה שהיא מעוגנת בחוק יסוד. אז אתה אומר שאין בעיה כשהוא פוסק לפי החוקים. אתה בעד חוקי יסוד או נגד? חוקי יסוד זה אהרון ברק, אמרת שהוא אויב המדינה. זה לא הדוגמה הזאת. זה לא. בדוגמה הזאת לא אני עושה פאוול, אתה עושה פאוול. אורי, אני יכול רגע, אתה יכול להסביר לי את זה? לא, אני יכול הכל. לא מתקדמים. כי כל פעם חוזרים לזה. אתה היית רוצה שבגץ יפסוק בניגוד לחוק יסוד? אני מוחה כל פעם שהוא פוסק בניגוד לחוק יסוד. אבל עכשיו שפסקו 10-1, אתם נאחזים באחד, ואומרים, זה המזרחי היחיד. אתם לא נורמליים. אתה מתחמק כל פעם מחדש, אני אתפוס לך בתוכנית הבאה, כי אומרים לנו לעבוד. אתה רוצה שבגץ יחליט בניגוד לחוק יסוד, כי הוא לא נתן לך את התוצאה שאתה רוצה. בכלל לא אכפת לך שיש כללים. בכלל לא אכפת לך. שלא הספיקו לחוקק חוק יסוד אחד במדינה, שעבריין לא יעמוד בראשות הממשלה. לא הספקנו, אבותינו המייסדים, הטיפשים התמימים, לא האמינו שעבריין יהיה בראשות הממשלה. בוא לא נטעה לגבי העובדות. החוק הזה הוא מ-2011, כל השמאל הצביע לתיקון שמאפשר לראש ממשלה. צועקים לי שחפרנו. כל השמאל הצביע בעד התיקון הזה ב-2001, כדי שלא יקרה עוד פעם דרי פנחסי, שעליו עכשיו בית המשפט מצפצף. שלא יפטרו את שנינו מתקדמים.
נאצי היום כשהשוק פתוח. אין ראוי ממנו! לא יכול לכהן כשר בכיר. לא רק משום שכולנו זקוקים לאריה חזק לצידנו. אבל הרב דרעי היה בריח התיכון. העומק שבו הוא למד את הידיעות המודיעיניות. לעמוד לצדך, הרב אריה. ולכן כולנו כרגע שותפים, זאת לא בעיה של שר דרעי. זה לא מאבק אישי שלך. אנחנו פועלים כחור. רק חסר לי בצל, נותנים לנו פה קפה ומים, ולא בצל חתוך עם הדמעות. איזה מופע מביש. זה אגב מערכה שנייה, המופע הראשון היה עם המסכות, הפעם זה בלי המסכות. עולים לרגל, מפרקסים את העבריין, השור המועד על פי התלמוד, שנוגח פעם ראשונה ושנייה ושלישית, את האסיר המשוחרר שלא השתקם, ועולים אחד אחרי השני ללקק לו. אני באמת לא מאמין שהגעתי, אני מצטער, שסבות סבותיי עלו, אני שמח שהם כבר בקבר, לא לראות את הבושה הזאת, שעולים אחד אחרי השני, אני באמת לא יודע כבר מה להגיד, וכתב היום יפה אבי בראלי, אמיתי בדמרקר, נתניהו טעה בקומה, זה האיחוד, זה ההלחמה הסופית, בין הליכוד ושס, ובעצם בין כל הבלוק המטורלל, הפונדמנטליסטי, עברייני שלכם, שס, דין שס וגנביה, כדין הליכוד ועברייניה, כדין יהדות התורה וחמסניה, וכדין הכהניסטים שהכנסתם לכנסת. אתם 64 מנדטים, נכון? קצת פחות בפופולר ווט, קיבלתם קצת פחות קולות מהגוש השני, אבל בעזרת אחוז החסימה והסכמי עודפים, אתם 64 מנדטים. 64 מנדטים לא רק של עבריינות, של סגידה לעבריינות, של חנופה, של פרקוס. אני רואה שם את יור הכנסת, אמיר אוחנה, איזה בושה, זה גם סמל ממלכתי. הוא נדמה לי... יור הכנסת, אצלנו זה שתי פעימות לב, כמו שאומרים באמריקה, מלהיות הנשיא, אם חלילה הנשיא נבצר או צריך למלא את מקומו. איזה בושה, עמדתם עלינו חרפה באומות העולם. קודם כל, אני מתבייש. קודם כל, אני רוצה לומר לך ששנאתך לחצי העם היא מבחילה. לא לעם, לנבחריו. היא ממש מבחילה. הנבחרים, הבוחרים ידעו את מי הם בוחרים. אז כל פעם שאתם אומרים שאתם שונאים את הנבחרים, אבל לא את הבוחרים, זה כמובן חרטה בארטה. כי אנחנו יודעים את מי אנחנו בוחרים, אבל כל המסגור שלך על זה בכל, ברמה האישית הוא לא רלוונטי בעיניי, ואני אסיר תודה על זה שאין לי שום צורך לשכנע אותך. אנחנו באמת לא צריכים לשכנע, זה פשוט כרגע אתם נאבקים על כוח. והאירוע שקרה עם דרעי הוא אירוע פוליטי, 6 שנים משכו אותו, החזיקו אותו בגרון, שיטת שי ניצן, החזיקו אותו בגרון למשך 6.5 שנים, על חקירה שהתבררה בסוף כעניין ממש שטותי, כעניין ממש שטותי, עבירה טכנית שמקבלים עליה כופר, כן, נכון? אני ממליץ לצופן... שוחד ששונמח לעבירות מס כדי שהוא יצא מחיינו. זה לא שוחד, הוא לא הורשע בשוחד, כי לא מצאו שוחד ויוצאו לך תכף כרטיס צהוב אם תמשיך. עכשיו, האירוע הזה הוא אירוע פוליטי, כי עובדה שלא הוגשה שום עתירה בנושא הזה, כל עוד דרעי רץ. דרעי רץ לכנסת. כי בינו שתפסידו. אתה יודע איך זה בבגץ? אופ, אופ, קודם כל זה הזמן שלי, אבל זה היה פרייסלס. קיוויתם... לא היה צריך להגיש את זה, זה ביצה לא עשויה. זה הזמן... ביצה שלא נולדה. אדום, אדום, תכפבו לו את המיקרופון. לא, אני צריך לדבר, מה? אני מבקש עוד 10 שניות שיוסיפו לי פה לשער אוריה. אוקיי, עכשיו יהיה לך פסטון, זה כיף. אז האירוע הזה הוא פוליטי, וכפי שעודת הרגע, כל עוד חשבתם שהוא... כל עוד חשבתם שהוא אולי יכול לעשות קואליציה עם השמאל, לא הוגשו עתירות. ברגע שהבנתם שזכינו, שהולכת להיות ממשלה, הוגשו עתירות, ולמרות שבית המשפט ידע שדרעי רץ, הוא פתאום אסר עליו לרוץ בדיעבד. לא. מפני שהאירוע הזה הוא אירוע פוליטי, יש פה בית משפט פוליטי, ואתם... מתחבאים כרגיל מאחורי מה שאבישי בן חיים קורא, האלימות הלגלית. אצלכם, השופטים, אצלכם. היה באזר, תנו לו צהוב, נתתי לו חצי דקה. פה עשית פאול, וכיוון שאתה יודע טוב לחתוך את הסרטונים, אני רוצה שגם לי יהיה סרטון לחתוך. בבקשה. בבג"ץ זה ידוע, וזה אחד המלכודים שלו. כשאתה מגיש לפני, אומרים לך, זה ביצה שלא נולדה, מעשה לא עשוי. אם אתה מגיש אחרי, אומרים מאוחר מדי. אי אפשר היה להגיש עתירה נגד מינויו לשר, כי נכון, בהבנותינו קיווינו שהוא לא יתמנה לשר, שהוא אולי יקיים את ההסכם, שהוא אמר שהוא הולך לדאוג לרעבים. זה לא היה בהסכם, לא, אל תגיד, זה לא היה בהסכם, סליחה. עכשיו, הוא עבד על בית המשפט, היה שופט שלום, פטי, נאיבי, שהקשיב לו ואמר, אין שום סיכוי שהוא יחזור, יום אחרי זה הוא חזר. אם היו עותרים לפני, בג"ץ היה אומר, אני עוד לא יכול לדון בזה, כי אני לא יודע אם אני צריך לבחירות. למה לא?
מרגע שהוא רץ. משום שהעתירה היא לא נגד עיצתו לכנסת. לא, כי כל... מותר לו לרוץ לכנסת. יש חוק. אתה מכיר בספר חוקים של מדינת ישראל? כל עוד אתם קיוויתם שאתם תרכיבו ממשלה ואולי דרעי יתמוך. חס וחלילה. אז דרעי בסדר. חס וחלילה. אצלנו לא מקימים ממשלות עם מושחתים ועבריינים. אצלנו הם הולכים לכלא ומרצים את חובם לחברה. אצלכם הם אפילו לא הולכים לחקירה. כמו שאנחנו יודעים מזה שאדון בני טפלון גנץ לא נחקר על פרשת המימד החמישי, שבה הוא מכר למשטרה מוצר שאין, קיבל כסף, לא סיקור אוהד, כסף, ונתנו לווקסלברג, אוליגרך רוסי, את מאגר המידע של המשטרה. ובגלל שרוני אלשיך מעורב בזה, ורם בן ברק מעורב בזה, ובני גנץ מעורב בזה, אז אנחנו חוקרים את הסיקור אוהד בוואלה. שים רגע יד אל הלב, אתה אהבת שעלו אליו לפרקס אותו ככה, את ההליכה הזאת לקנוסה, אתה לא מתבייש שאתה רואה את זה? אני רוצה ללכת לתמוך בו עצמי, האיש הזה נרדף. נו, אז תעלה, זה פה, רחוב הקבלן. לצערי, לא הספקתי. אבל תשים כיפה. כי יש לי פה. תשים כיפה כמו סימנטו. לא הספקתי, בגלל שאני צריך לדבר איתך. הבנתי, אז בואו נתקדם. יש לך כיפה, אני אשים. כיפה זה כאילו הדבר הנוראי, נכון? אולי תופיע פה עם כיפה, בתענית הבא. בואו נתקדם לאייטם הבא. ארץ ישראל שלי יפה, וגם פה רחת. מבנה ומנתה, כולנו ביד. תסתכלו באיזה ענה, תסתכלו את הביזיון, תראו את עוצמת הביזיון, באיזה ענה עם אח שימם. בארץ ישראל, הגיע הזמן שתושבי יהודה ושומרון יפסיקו להיות אזרחים סוג ב' שחיים תחת משטר צבאי, ויזכו לקבל שירותים אזרחיים באיכות גבוהה כמו כל אזרח אחר. ארץ ישראל, אז יש לנו ארץ, ויש לנו בית. קורא לראש הממשלה לעצור את הפרסה, ולקחת עכשיו מידי סמוטריץ' את כל הסמכויות ולהכפיפו לשר הביטחון באופן מלא. טוב, אני אתחיל בציטוט של מנחם בגין הדגול. אני מאחל הצלחה לשני הצדדים. באמת, זה שלכם. זה שוב הוכחה שאינכם מסוגלים למשול. המשילות לא נועדה בשבילכם. אתם טובים בלצעוק ולהסיד. והפגנות, אנחנו טובים אבל בהפגנות. אבל מכנסים ממשלה, שבועיים אחרי כינוסה, מתחילים להתפרק, ועל מה? על איזה כמה מעלים וחברת כנסת אלומה, עם שביס עד גובה השמיים, שצועקת עמך שמם על פועלים מסכנים, שהמינהל האזרחי הביא להרוס. הרי אם היה אלוהים בשמיים, הוא היה מתבייש בה שהיא נושאת את שמו לשב. מה הבעיה בשביס? אני אגיד לך מה הבעיה. שהיא אמורה גם... יש דבר שנקרא דרך ארץ, קדמה לתורה, לבוא לקלל לא, פועלים... לא, לשביס שאלתי. כן, אני אומר, איך אפשר לעמוד עם שביס ולדבר בשם אדוני את הגזענות היומה הזאת? אבל בואו נדבר פוליטיקה. יש שר אוצר בישראל, אמנם רק לחצי קדנציה, כי זה כנראה מספיק שנתיים, קוראים לו בצלאל סמוטריץ'. הוא כבר החרים את ישיבת הממשלה, לא רחוק מפה, השבוע, על שני המעלים והצריפים האלה. נגמרו בעיות יוקר המחיה, נגמרו בעיות האוצר בישראל. אי אפשר לתת לכם להיות בממשלה, זה כמו גן ילדים מטורללים, זה כמו כיתה טיפולית, כיתה טיפולית זה ילדים, מדברים איתם בשפה שמבינים, עוזרים להם, מכילים אותם, אתם הושבתם היום בממשלה חבורת מטורללים, זה מדהים, מה דעתך על זה? זה 5 דקות מפה, 5 דקות מכפר סבא. אני אשים כיפה ואני אלך לבדוק. לך תבדוק, חברים שלך, לא שלי. א', זה מצער אותי, אבל אני יכול להגיד אותם דברים, בלי השפה שלך שהיא מלאת שנאה וגועל, ואנטי ליהדות, וכל הדברים המכוערים האחרים. אני חושב שזה מצער, אני חושב שהממשלה הזאת צריכה לעבוד יותר בהרמוניה, אני כתבתי על זה ציוץ, כתבתי שהציונות הדתית חושבת שהיא עדיין תנועת נוער, וזה חבל, כי היה צריך לעבוד פה בהרמוניה, כי הנזק שגרמה הממשלה שלכם בתחום שילוב האוכלוסיות ביהודה ושומרון, לא תועד בעיתונות, כי העיתונות היא שמאלית ומשקרת. אז בני גנץ מכר את שטחי סי לפלסטינים, פחות או יותר, וגרם נזק עצום. אז עכשיו צריך לעשות את זה, וצריך לעשות את זה בחוכמה. אני לא בטוח שהטענות של סמוטריץ', גם כשהן מוצדקות, הן מובעות בחוכמה, ושהחיכוך עם גלנט הכרחי, הסוגיה עצמה, אם המנהל האזרחי צריך להיות תחת הצבא, היא סוגיה שאין לי בדעה לגמרי נחרצת לכאן או לכאן, כי זה באמת לא עניין צבאי. כידוע לך, הצבא הוא הריבון בשטחי יהודה ושומרון, וזה נותן לשר הביטחון המון פעמים המון כוח. תחת בני גנץ זה היה כוח שגרם נזק עצום, משום שבמקום להכיל את הפלסטינים מתוך
מחשבה על זה שלא צריך להרבב את האוכלוסיות, התחילו לשלוח אותם לאמצע גוש עציון וכל זה, וכל הדבר הזה מתנהל, כמובן, כשכל בעיה שיוצרת הקואליציה של השמאל, העיתונות תתאר אותה בצבעים זוהרים כהצלחה מסחררת. היא לא הצלחה מסחררת, ואני מקווה... נגמר לי הזמן, אורי. לא, אמרת שאתה מקווה, אני מת לדעת למה אתה מקווה באזור הזה, הרי אין לכם שם שום פתרון. זה נכון, אין פתרון. מה שאנחנו אומרים, כי כפי שאמרתי לך קודם, הימין הוא הרבה יותר בוגר. הוא בוגר. אז הוא מבין שסיטואציה שבה אין פתרון, אין מה לעשות אלא לנהל אותה. אין פה פתרון. אנחנו ניסינו את הפתרון שלכם, הוא נגמר בדם ואש, הוא נגמר בעזה, הוא נגמר בפני שהתנועה הלאומית הפלסטינית, כפי שכתבו שני שמאלנים אגב, בספר מצוין שנקרא מלחמת זכות השיבה, הם אמרו, תפסיקו לדבר על התנועה הלאומית הפלסטינית, כאילו הם באמת שואפים לעצמאות המדינה. הם לא שואפים לעצמאות המדינה, הם שואפים לזכות שיבה, ולכן אין עם מי לדבר. ואז נסוגנו בוא ננסה הפרדה חד צדדית, אני פעם תמכתי בזה, אני מבין עכשיו שזה השטות גמורה, כי אם אנחנו נמשיך לעשות את זה ביהודה ושומרון, יהיו לנו טילים על בן גוריון וטילים על כל נכסיה של ארץ ישראל, של מדינת ישראל, ברצועה של 15 קילומטר נמצאים שפלת החוף. אז הבנו שהדבר הזה בלתי אפשרי, ולכן צריך למזער את החיכוך ולהכיל את האוכלוסייה הפלסטינית מתוך שאיפה, לתת לה אוטונומיה בתוך השטח המוגבל הזה. לא לפתח את הציפיות שלה להשמיד את מדינת ישראל, כפי שאתם עושים בשמאל, מתוך קוצר ראייה ומתוך הנחה שבגלל שהכוונות שלכם טובות, אז יצא מזה טוב. הרבה פעמים במציאות זה לא ככה, וכוונות טובות מוליכות לגהינום. וכנראה גם לאייטם הבא, הרי אתה יודע, מכיר את דעתי, יודע, יודע שאני בעד הפרדה. אני חושב... הפרדה מגדרית. שלא לנצח נוכל אפרטהייד. הפרדה מגדרית, לא... תהיה בסוף הפרדה, הבנתי. תהיה חומה גבוהה, הבנתי. אבל אצלנו תהיה מדינה ליברלית. לא איראן שאתם רוצים. מתקדמים. פרופסור, סליחה על הביטוי, אני מקווה שאין ילדים בין הצופים בבית. אני הרי הייתי בפיהם כוס. אני עברתי לינץ' תקשורתי מטורף. שאתה לא תזלזל בי. בי תזלזל, אתה לא. עליי אתם מרים עם גבה, אבל במנכ"לית הקודמת טיפלתם בכפפות של גומי טיפלתם. על מה משחירים אותי? על מה ארץ נהדרת צריכה לשבת ולעשות? זה כבר לא תוכנית סאטירה. לא, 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 יש שם הרבה גזענים. גזענות. שמע, אני לא יודע אם יוצרי התוכנית הנתאבת הזאת, ארץ נהדרת וגזענותה המשפריצה מהאוזניים, יודעים איזה נזק הם גורמים לשמאל. איזה נזק הם גורמים לשמאל. שהדימוי של השמאל בימין הוא אחר כך זה. האנשים ששונאים את דוד לוי, שממציאים בדיחות על דוד לוי, שמלגלגים על אסנת מרק, שיושבים בתוכנית בטלוויזיה ועושים עוויות בפנים כל פעם שעולה שמו של פוליטיקאי מזרחי, אתם, הדבר הזה, אתם לא מבינים כמה הוא מאחורי הזעם של, של הציבור הימני. אגב, לא רק המזרחי, אלא כולנו, כי הביזוי הוא זה השמות שאתם מדביקים לנו, הביביסטים, הבבונים וכל הדבר הזה, המחנה שלנו, שמבחינה אינטלקטואלית אנחנו משחקים מול שער ריק. אתם באמת, שמאל פשט הרגל. אין ספר אחד מעניין שיצא בשמאל בעשרת השנים האחרונות בישראל, פשוט זה מגוחך. אולי אתה יודע, יולי תמיר, שסוף סוף הכירה במשמעותה של הלאומיות, אולי זה הדבר המשמעותי, שהיא הצליחה להדביק שני צעדים לכיוון שהימין התקדם בו כבר מאז. אז נשארה הגזענות. ואני אומר לך, ברצינות, בשביל מה הדבר הזה? בשביל מה ללגלג על אסנת מרק? על מה? כל מי שנמצא במנכ"לים, באופן כללי, מנכ"לים זה אדמיניסטרטורים, זה מנהלים, הם לא בהכרח מבינים בתוכן. אבא שלי, שניהל הוצאת ספרים ציבורית, שנקראת מוסד ביאליק, בזקנתו, אמר לי תמיד, מנכ"ל זה לא אדם שמבין בתחום שלו, זה אדם שיודע איך לקבל החלטות. תראה. עכשיו, יש מדענים מתחת, הם יהיו מדענים, הם יעסקו במדע, אבל המנכ״ל צריך לדעת לנהל. אז עכשיו, בגלל שהיא מהפריפריה, ובגלל שאפשר לצחוק עליה ככה בצורה, אתה יודע, האנשים האלה הם בכיתה ג' חבורת המולי סגבים האלה. אתה יודע מה עלוב? כן. ליבי היה עם האישה הזאת, אסנת מרק, אילו א', היא לא הייתה מגדולות המכתבות, המקטלגות, ומפיצות השנאה. בא לי פה פתאום, כאמא תרזה ב', אני אגלה לך סוד,
אל תצלוב אותי. אין לך שום חמלה. אל ת... יש לי הרבה, חמלה. יש לי. ואני אגב חשבתי לא, שאת... לא, לא נוגע לך ללב כן, שעושים להם דבר כזה. יש לי. אבל, אתה יודע, אני חייב לספר לך משהו, אל תצלוב אותי, אל תעשה אותי... אני לא ידעתי מאיזה הועדה אסנת מארק, ולא ידעתי מאיפה היא מגיעה. זה פשוט היה מינוי מגוחך של אישה מגוחכת, בלי קשר למוצאה. למה אישה מגוחכת? אבל בוא נדבר... מה מגוחך בפוליטיקאית מוכשרת? אבל בוא נדבר קצת לעומק. העלו פה את דוד לוי, יש עכשיו דוקו מבריק של רובי אלמליח ואמיר בן דוד, חברי, על דוד לוי. אתה יודע באיזה גזענות דוד לוי נתקל? אתה יודע מה היה מוקד הגזענות? הליכוד. הם לא נתנו לו לעלות, הוא הרי יכל להיבחר ולהיות ראש הליכוד. בוא אני אספר לך משהו, אצלי בקיבוץ, בעמק בית שאן, אהבו את דוד לוי. דוד לוי, וזה סיפור אנושי מרגש. כמה מסתננים ימצאו בקיבוץ שלך? אהב לבוא... אתה תיתן לי לספר, אני יודע שלא נעים. דוד לוי אהב לבוא לדוג בבריכות דגים של חפצי בלעיר, גם מהפוליטיקה. אבא שלי, שהיה אז מאבטח, היה מלווה אותו ויושב ומשוחח איתו. כשהיה צריך, אחרי תאונה קשה שהקיבוץ שלי עבר, הוא כשר שיקון גם נחלץ לעזרתו. אין לנו שום בעיה עם דוד לוי, ואין לנו בעיה עם ההמצאות שלכם. שאלו אותי באוזנייה, אמרו לי לשאול את אורי, האם זה נכון שאתם מחבקים את דוד לוי כי הוא נגד ביבי? תענה בבקשה. מה פתאום? דוד לוי היה כבר בממשלת ברק, ואגב, זה לא זוכרים, כשלדוד לוי היה נוח להגף מימין, אז הוא היה פתאום בחישוקאים, והגף את שמיר על ועידת מדריד. הוא ידע פוליטיקה מצוין. הטענה היחידה שיש לי לדוד לוי, היחידה, זה הבת שלו. הוא באמת התעלה לרמות גבוהות, לעומת הבת שלו, העריקה והאופורטוניסטית, שקפצה ממרץ ועד ליברמן. אבל נפתלי בנט הוא סבבה, כי הוא קפץ לכיוון הנכון. כי הוא קפץ לכיוון הנכון. לגבי סטירה, ההשתלחות שלכם בארץ נהדרת, זה ברור למה. כי הם 20 שנה מחזיקים פה סטירה לכל הכיוונים. שלועגת למזרחים. שלועגת למזרחים. שיניב ביטון מחכה למופת את יולי אדלשטיין, הוא לועג למזרחים, כשמריאנו לצערי חומל ועושה ביבי חמוד. הטענה היחידה שלי לארץ נהדרת, זה שהם נחמדו ונרמלו את ביבי. ואת בן גביר. אבל הם מאוזנים מדי. התת-קרקעית יוצאת לה גם בלי שם. אתה יודע איזה גזענות מותר, איזה גזענות מותר בסתיר בישראל היחידה? נגד אשכנזים. כשתום אהרון, הליצן שלכם, הביביסט המתהווה, עושה פינות מהאשכנזי בעיניך, אז לא ראיתי את אסנת מארק ואת גדי טאו בוכים בשם האשכנזים. הכל העלבונות אישיים, בחיית דינק. מה, אין אף בן אדם אגון בצד השני לפי דעתך, ואנחנו צריכים להתקדם לצערי. Bernstein, you're both on the story now. The story of the two young reporters who cracked the Watergate conspiracy. White House. Howard Hunt, please. Stumbled into leads. No, no surprise at all. They tripped over clues. אבל בגלל שהוא בן אדם כזה חשוך, אני בכלל לא רוצה להתייחס אליו. אני רק רוצה להראות לך מה בעצם הוא רוצה שיהיה פה. הנה תמונות מאיראן לפני 40-50 שנה. ככה איראן נראתה לפני 40-50 שנה. ומה הם רוצים לעשות פה? הם רוצים לסגור את התאגיד, והם רוצים להעיף את אופירה וברקו. תראה, יש בונטון להתנסה על אופירה וברקו. אבל זה לא יפה, כי הם שמאלנים. לא, הם רחוק משמאלנים, ראינו מה הם עשו בעבר לשמאלנים ולערבים. אני חייב להגיד שיש לי פה רגשות מעורבים. קודם כל זה מצליח, והם כן עושים אקטואליה. הם לא עושים בידור ולא עושים רכילות. יש לי בעיה עם זה שברקו מתהדר בזה שהוא לא קורא תחקירים, והוא לא יודע על מה הוא מדבר. הוא מדבר בעצם מתוך הלב, מתוך הבטן, מתוך האינטואיציה. כעיתונאי, הייתי מעדיף שיקרא את התחקיר. מצד שני, נאמרים בתוכנית הזאת הרבה דברי טעם. אני מבין את הקושי של הימין הביביסטי עם דברי טעם. אני מבין את הקושי עם להתמודד עם המציאות. אנחנו כולנו אבלים. עכשיו, מה שמצחיק אצלכם, שכל מי שמדבר נגדכם, הוא מיד מקוטלג, נשרף, נמחק. אין אף פעם התייחסות לטיעון. זה פשוט... הרגע זה מה שעשית. זה פשוט דבר מדהים. גם הם שמאלנים. עכשיו, אתה הזכרת את יולי... אפשר לקבל מההפקה מראה, או מוניטור, או משהו. אני רוצה להראות לאורי מסגב את עצמו. פעם אחת. כן. עכשיו, קשה לכם איתם. הדבר היחיד שאתם מוכנים, זה תוכניות מטעמכם. משתקף בטלפון שלי. איילה חסון, שרון גל, ינון מגל, ערוץ הבית שלך, שאתה אגב בוגד בנו כל הזמן בערוצים אחרים, אתה בסבב רעיונות.
תן קצת נאמנות ובלעדיות. זה פשוט מדהים. עכשיו, למה? אתם בגלל זה רוצים לסגור הרי גם את התאגיד. כי בתאגיד יש מגוון דעות. זה שיש שם תוכניות יומיות ללינסקין ועמית סגל וזה, זה לא משנה. אבל ברגע שיש שם מחלקת חדשות עצמאית, החבר שלך, הגימטרולוג הידוע, קרי, רוצה לסגור אותו. אתם לא מסוגלים עם תקשורת חופשית. אתם רוצים אורבן. אגב, אתם רוצים... תפסיק להכשיל את עצמך בחיית אחי. תפסיק, אתה לא רואה שזה לא יוצא טוב. תרשה לי להגיד משהו על אופירה וברקו. אז אני אגיד לך משהו על התקשורת, זה גם כל כך אופייני לכם להגיד, יש כל כך מעט תקשורת ימנית, אתם מונים, עושים רשימה של 17 הימנים בתקשורת, יש 5,000 עיתונאים שמאלנים, ואתם עושים צחוק עלינו. אז תראה איך עובדת ההגמוניה, כי זה מדהים, זה מדהים כמה היא שיטתית. צריך תוכניות גם נמוכות. עכשיו, אופירה וברקו, זה נמוך לכל הדעות. המכנה המשותף הנמוך ביותר, הם מתחת. אז כשעושים תוכנית עממית, מה מביאים? אתה מדבר על התנסות וגזענות. מצאו את העממיים שיהיו שמאלנים. כי גם בתוכנית הזאת, אתם תצליחו לעשות את ההגמוניה השמאלנית. עכשיו, אני לא יודע, אני הזמין אותי לשם, אני לא הולך. אני לא מסכים ללך את הדבר הזה, כי זה ביזיון. בוא נדבר על חברך צייד הגולגלות, בועז ביסמוט. שהיה עיתונאי, ואז קודם להיות גם עורך הביביתון, כשהוא היה בשליטתכם, לא כמו עכשיו שעושים שם כבר עיתון חצי אמיתי, מאז ממשלת השינוי, וזה מאוד מכעיס, הבנתי את הבלפוריה. אמיתי זה כשמסכימים איתך. עכשיו, ביסמוט זה מדהים. לשיטתך, העלו אותו, בנו אותו, בערוץ 2, באולפן שישי, בנו אותו, הריצו אותו, גרמו לו לבנות פלטפורמה, עשו לו מסיבת חירה. דירו ימני לערוץ 2. ומה הוא בא? לא. איך זה קרה הדבר הזה? עכשיו הוא בא ורוצה להוציא חוק שאי אפשר יהיה להשתמש בהקלטות בעיתונות. הגדולה של המחל... מאזנות סתר. הקלטות. היית עיתונאי. מאזנות סתר, כן. הקלטות. כן, אבל הסתר. מה זאת אומרת, סתר. ברור שכשאתה מקליט שחיתות, בוא נלמד אותך משהו על תחקירי שחיתות. בוא תלמד אותי משהו על תחקירים. בוא תלמד אותי. כשאתה חושף שחיתות, אתה צריך להקליט לפני שאתה מפרסם. אם תבוא למושחת כמו נתניהו ותגיד לו, אם תבוא למושחת כמו נתניהו ותגיד, אני מקליט אותך עכשיו, אתה רוצה לתת לנוני מוזס את מה שהוא צריך מול ישראל היום, ולהיות ראש ממשלה, הוא יגיד לך, קודם כל תכבד אותי. אורי, מה יהיה לך כזה משבר זהות כשנתניהו יזוכה? אתה פשוט יזוכה מהשוחד, זה בטוח. אתה פשוט, אתה לא תדע, אתה גם תהיה כל כך מופתע, כי העיתונות שאתה קורא, העיתונאים שהם אקטיביסטים, נקרא לזה דרוקריזם, האנשים שיש להם חלק, שעושים משפט פומבי בטלוויזיה, כדי לאיים על העד שיגיד את מה שהם רוצים, האנשים האלה, אותם אתה קורא כדי שידווחו לך על מה קורה במשפט, אז אין לך שום מושג מה קורה. ואתם בעצם בשבילכם, זה שהכניסו ימני, לתוך פאנל בטלוויזיה, זה בלתי נסבל. זה שיש ערוץ אחד שחושב... אין לי בעיה שהכניסו ימני. כן, הכניסו ביביסט שיאיר נתניהו מדבר איתו באוזנייה. יש... ברגע שהוא התמעל לכנסת, הוא רוצה לסגור את העיתונות. אתם, לכן המציאו דמוקרטיה מתכוננת. אתם משתמשים בדמוקרטיה ובתקשורת כדי לסגור את הדמוקרטיה והתקשורת. ומולכם צריך להתגונן בכוח. לדחוף אתכם חזרה לאוטו. בוא נלך למעברון. אופס, ניסיתי. רציתי להביא את טיעון לשיחה פעם אחרת. אז אני רוצה לקראת סיום להגיד משהו להורים המסורים בגבעת שמואל, שמאבקם הארוך נגד ילד בן 8 טרנסג'נדר נשא פרי, ומשרד החינוך המתקרנף נענה לדרישתם ואיומיהם והחליט להרחיק את הילד מהבית ספר. ואני רוצה להגיד לכם משהו אחד. אתם נבלים ברשות התורה. לצערי אין אלוהים, אבל אם היה אלוהים, הוא היה דואג לשרוף אתכם באש הגיהנום, ואני אגיד למה. להתווכח בעולם המבוגרים אפשר על הכל. אני וגדי יכולים לשבת פה, לדבר על פרוגרסיב, לדבר על גבולות, לדבר על זהות, לדבר על הכל. אבל לעלוב ככה בילד בן 8, תחילה להחרים אותו ולהוציא את הילדים שילמדו בלחוד בבית כנסת, ועכשיו לגרש אותו מבית ספר, למרות שהוא ואימא שלו לא רוצים לעבור לבית ספר אחר באמצע שנה, זה פשוט הרע בכל העולמות. אני מתבייש בכם כבני אדם וכיהודים.
הנושא שלי קשור לנושא שיחתנו בכל השידור הזה, וזה הודעתה המביכה של היועמ"שית גלי בהרב מיארה, שהחלה לדבר, או החלו סביבה לדבר על נבצרות, ואמרו שהיא שוקלת נבצרות, וזה אחרי שהשמאל לא הצליח להדיח את נתניהו במשפט, אחרי שבית המשפט ניסה להתנקש בדרי ולהפיל את הממשלה ולא הצליח, אז אחרי שלא הצליחו כל ניסיונות הפוטש, המציאו דבר שאין לו שום בסיס בשום חוק, שהיועמ"ש יכול לפטר ראש ממשלה, כי הוא הכריז שראש הממשלה צריך לתת לנבצרות. יצא מכתב של ראשי סיעות הקואליציה, שבטון מאוד מאוד ענייני, אמרו לגלי בהרב מיארה, תקשיבי, אין לזה שום בסיס בחוק, אין המצאה כזאת, את לא יכולה להדיח ראש ממשלה, ואם את מנסה לעשות דבר כזה, הרי שזה בניגוד לחוק, ומיד היא נבעלה, ותוך שעה היא שגרה מכתב, אמרה, לא קיימתי דיונים בנבצרות. ככה זה נגמר. היא לא נבלה. באיזה מהירות? השפרות שלכם הוציאו ספין. באיזה מהירות? השפרות שלכם הוציאו ספין. די, בואו נקרא את המכתב שלה. היא לא התייחסה לספין. בואו נקרא את המכתב שלה. אחרי האיום של המאפיונרים, היא רק אמרה, לא דנתי בזה. איום, ולשמור על החוק. מותר לדון בהכל. אנחנו בדיון. החוק חל גם עליכם. דרך אגב, יש דבר כזה נבצרות רפואית, מנטלית. אם ראש ממשלה, למשל, נטרפה עליו דעתו. למה? אבל רגע, למה לא הכרזתם שנתניהו נטרפה דעתו? הרי הוא ימני, הוא ביביסט. אם ראש ממשלה לוקה במפרץ ידידי, צריך להחליף אותו. ידידי, שלטונכם המטורלל נגמר, נגמר. תתרגלו, אנחנו נשב פה, נתווכח. אני מוכן להיות הבייביסיטר שלך, גם מחוץ לשעות העבודה. אבל זה נגמר, אתם לא שולטים יותר. שאנחנו הכי אוהבים, שאלה. שאלה אחת, אני יודע שאתה מאוד חרד להרכב הלא מגוון מספיק של בית המשפט העליון, שצריך לייצג את כל האוכלוסייה. למה לא שמעתי אותך יוצא אף פעם נגד זה שמתוך 15 שופטים בעליון, יש רק שופט ערבי אחד. וגם שופט מזרחי אחד. אז אני שאלתי על הערבי. ובכן, הערבים הם 20% מהאוכלוסייה. הייתי אומר ששניים זה היה יותר טוב. יש 15 שופטים, 2.5, 3 אולי. אולי אפילו 3. כן, לא, אני לא נגד זה. אני בכלל לא נגד זה. אבל העניין, ושוב זה קורה לנו, אתה תמיד מדבר על הזהות, ולא על הדעה. ולא על הדעה. אתם, השנאה שלכם מחולקת לפי זהות, ואתם רוצים גיוון בזהות, השמאל, פרוגרסיבי, ולאו דווקא אתה, רוצים גיוון בזהות, ולא אכפת להם הגיוון בדעה. והבעיה עם בית המשפט היא בכלל לא זה. הבעיה עם בית המשפט שהוא גובל בפוסט-ציוני, הוא שמאל מאוד רדיקלי, יש בו עכשיו איזה פסאודו שמרנים, ראינו שהם פסקו, הפסק דין האקטיביסטי הזה בעניין דרי, הניסיון להדיח ממשלה, הניסיון להדיח מהממשלה שר מכהן על בסיס איזה טיעונים שהבסיס המשפטי שלהם הוא מופרך. שטיין ומין, גם כבר שמאלנים? הנה, אתה רואה שזה פסק דין אקטיביסטי. הנה, עיניך הראות, כל בלוף הילד שקד, הילד שקד סוכנת של השמאל, וזה מה שהיא עשתה. אז כל בית המשפט הוא שמאלי, ואתם לא מוכנים שיכנסו אליו ימנים, כי אנחנו דיפלורבל. אז עכשיו יש לי שאלה אליך. אבל תענה ברצינות עכשיו, בחיית, אל תתחכם. האם אתה רוצה איזשהו שינוי במערכת המשפט, ואם כן, מהו? כן, אני רוצה שני שינויים. אגב, לא תחת איומי אקדח, ולא בבריונות. הייתי שמח לקיצור הליכים. יש משפטיזציה עודפת ותהליכים ארוכים מדי. והייתי רוצה... יש חוק, אתה יודע שיש חוק. והייתי רוצה בכלל... יש חוק, בית המשפט לא נענו. יש חוקים שהחקירות לא יכולות להימשך מעבר. אני עונה ברצינות. והייתי רוצה בהחלט שינוי במגוון, בייצוגיות, זה גם חשוב של בית המשפט העליון, אבל לא בשיטה שלכם של אפי נווה ואילת שקד שהשחיתו את מערכת המשפט. אני רוצה שופטים ושופטות, ראויים וראויות, דתיים וחילונים, ימנים ושמאלנים, אבל לפי אבל החוק. לא רוצה, אבל אנחנו לא רוצה הונגריה, אני לא רוצה טורקיה, ואני לא רוצה מה שטראמפ שלכם עולל לעליון באמריקה. כי אנחנו מדינת חוק ליברלית, אבל... כזו... היינו וכזו נהיה. אני רוצה להצביע ולשאול אם כך שאלת המשך. אתה רוצה בית משפט שישפוט לפי החוק? כן. אז למה אתה דורש מבית המשפט לפסוק שלא לפי החוק, כשאתה רוצה שהוא יזיז את ביבי? אל תענה לי, אל תענה לי. יכולים לעשות את זה תוכנית שלמה בשבוע הבא. קיבלתי את הפסיקה, אבל לדעתי היה אפשר לפרש אחרת חוק. היה אי סבירות קיצונית בעבריין. כתוב, אי אפשר לפרש חוק מפורש. תגיד, זה מצב חוקי. בניגוד ללשונו. בוא, לא נספיק להיכנס לזה היום לצערי. בשבוע הבא תוכל לדבר על זה עם מישהו אחר, כי אני במקום אחר. תודה רבה. אוי ואבוי, עכשיו הפלת את הפצצה. שבוע הבא, איתו בלעדיו, מבקרי המדינה. תודה רבה. תודה שסבלתם אותנו כל כך הרבה זמן. אנחנו עוד נשוב.
חלק.